האקלים שלנו, הראשון בארץ. אנחנו כאן כדי להתנגד לניסוי מאוד מאוד מסוכן שרוצים לעשות כאן בפצלי שמן. גרינפיס זה משהו שעוד לא ראיתי, וגם עמק האלה זה פעם ראשונה שלי פה. חשבתי שזה יהיה מאוד חשוב בשבילי לראות את המקום הזה, כדי שגם כשאני אגיע לחזרה הביתה אני אוכל להגיד לחברים קצת יותר על פצלי שמן. מעניין אותי לפגוש את האנשים שעושים את זה, האנשים שרוצים לעצור את זה. זה האירוע הכי חשוב שיש כאן, שקורה הקיץ הזה. זה נשמע כמו מדע בדיוני. לקחת את שכבת תת הקרקע שנמצאת מתחתנו ולבשל אותה. הבישול הזה אמור בסופו של דבר להפיק או למצות את אותו סוג של שמן, נפט, מה שזה לא יהיה, ולהפיק אותו אל פני האדמה ולהשתמש בו. עושים פה תהליכים מאוד דומים לתהליכים שמתרחשים בבתי זיקוק או במפעלים פטרוכימיים, אבל הכל מתחת לאדמה. זאת אומרת, יש לך גזים שאת מפיקה אותם בגלל שאת מחממת את פצלי השמן, והגזים האלה יכולים להתחיל לבעור מתחת לקרקע. לא יכולים, הם בוערים. זאת אומרת, במקומות שנעשו תהליכים כאלה הם בוערים. ואז את מקבל מפעל פטרוכימי שמתפוצץ מתחת לקרקע. גם פה בעלי הון אמריקאים הם אלה שמעורבים, הם אלה שמשקיעים, והם אלה שבסופו של דבר גם ייהנו, אם יהיה פה ממה ליהנות. מעולם לא עשו הפקה בקנה מידה שהם מציעים אותו בעולם. אין הפקה כדוגמה. יש פיילוטים קטנים במקומות שונים בעולם, אין בשום מקום בעולם הפקה בסדר גודל שהם מציעים אותו. בוא נניח שקורה משהו, ואנחנו מגלים שיש זיהום באקוויפר ההר, או גילינו שיש זיהום בקר. זה לא שאפשר לחבוט את השלטר ולהגיד, אוקיי, זהו, סיימנו, זהו, קיבינו, עכשיו הקרקע זהו מתקררת. לוקח לזה עשרות שנים להתקרר. משרד התשתיות, שהוא זה שמנהל את כל העניין הזה ומכתיב לחברה את התנאים ובודק את הדרך, הוא זה שגם יקבע בעצם אם הם ממשיכים הלאה או לא, לבד. אחד הלקחים, למשל, הברורים של האסון במפרץ מקסיקו, של נזילת הנפט של BP, זה שאי אפשר שאותו גורם שנותן את הרישיונות, הוא יהיה גם הגורם המפקח. פה זה בדיוק מה שקורה, וזה עלול לעלות לנו בזיהום של אקוויפר ההר, זה עלול לעלות לנו בזיהום אוויר, זה עלול לעלות לנו בהמשך תלות בנפט, שזה דבר שאנחנו לא מעוניינים בו, וזו ברור בדיוק מה אנחנו אמורים לקבל, אפילו אם הכל יהיה נהדר. מי שבעצם עושה עבודה מאוד מאוד רבה וגדולה עבור היזמים, הוא השר לשעבר וחבר הכנסת לשעבר, איפי איתם, שהיה לא מזמן השר הממונה על התחום הזה. זאת אומרת, לקחו את השר שהיה ממונה על תחום האנרגיה, והפכו אותו בעצם לא ללוביסט, אלא יותר מלוביסט. הוא לא עובד עבור לקוחות רבים, הוא עובד עבור בפרויקט הזה. וגם אם הכל חוקי והכל על השולחן, זה כבר קשר הון שלטון, שגם אם הוא לכאורה לגיטימי לגמרי, מבחינה חוקית יש לו בעייתיות, ודברים מתקדמים ככה. אני יכולה לדבר על גרינפיס, ואני יודעת שגם בארגונים האחרים כל הזמן יושבים וחושבים איך אנחנו יכולים לעצור את הפרויקט הזה. ברגע שהפיילוט יתחיל, יהיה הרבה יותר קשה לעצור אותה אחר כך. השרים הם הממונים מטעמנו, אנחנו בעצם הצבענו להם ובחרנו אותם כדי לנהל את משאבי הטבע שלנו לתקופה מסוימת. המדד בסופו של דבר נמצא בידיים שלנו, ואם נדע להשתמש בו נכון, אנחנו יכולים גם לעשות את השינוי ולהשפיע. חבר'ה, למי שלא שמע, אנחנו מתכנסים עכשיו בסככה הגדולה לקראת הצילום האווירי לתדרוך. שהיא תוכנית הזויה, מטורפת, מזם אנרגיה עם השפעה סביבתית, בריאותית מאוד קשה לדעתנו על האזור היפה הזה ועל התושבים שחיים בו. אין בזה צורך, זה דבר בזבזני, מזהם, מסוכן, ובטח אין בזה צורך כאן באזור הזה. אז אני שמח שכל כך הרבה אנשים הגיעו. אנחנו עכשיו באתי. כל מי שעומד פה עומד עם הפנים לשם. אנחנו מבקשים ממי שאחראי, קרי לנדאו,
שר האנרגיה וראש הממשלה כשר העל לעצור את הניסוי המסוכן הזה במשאבי הטבע המוגבלים שלנו. החשש שלי בנושא של פצלי השמן, שהכסף והשחיתות ינצחו. המשמעות של זה מבחינה אנרגטית היא לא שווה את המאמץ בארץ של... חבר'ה, דקה, אנחנו מסיימים. אנחנו עושים עוד גריחה ומסיימים. פשוט כסף לא צריך לעשות הכל. יש גבול. בסופו של דבר, הם יתקפלו ואנחנו נצח. יכולים לנפנף לשלום, לנפנף כולם, לנפנף! שלנו, זה רוק, זה טבע. צריך להראות כוח, שהמדינה לא יכולה לעשות כל מה שהיא רוצה, ככה בלי לשאול אף אחד. כל זה מאוד חשוב ככה, לשמור על מה שקיים, על מה שיש. כי טבע ושטחים באופן כללי, אין לי ישראל הרבה. My country is better.